שלום ליוטיוב, אני נועם בורחיץ וזה מדריך ללימוד פסנתר, מדריך מספר 4. השיעור הזה נראה לי אחד השיעורים החשובים ביותר לאלה שמתחילים ללמוד פסנתר. אנחנו הולכים ללמוד שיטה שהולכת להפוך את הנגינה שלכם לנגינה ממש מקצועית. כמעט כל שיר שאתם יודעים לנגן אתם יכולים להפוך אותו שישמע מקצועי הרבה יותר ואיכותי הרבה יותר. ברגע שתתרגלו את השיטה ותנגנו אותה אתם תהיו וואו, איך הגעתי לרמה הזאת. כמובן שזו לא שיטה הכי פשוטה, וכדי לנגן אותה צריך את שלושת הדברים הבאים. 1. לדעת איך בונים אקורד, ממה אקורד מורכב. אם אתם לא יודעים, אז אתם יכולים להיכנס לסרטונים הקודמים שלי, תוך כמה דקות אתם תלמדו את זה. 2. לדעת לנגן אקורדים בצורה שאתם מרגישים שולטים. אם אתם לא כל כך מרגישים שולטים, אז תתאמנו עוד, ואני לא כל כך ממליץ לכם ללמוד עכשיו את השיטה הזאת. עוד מעט. 3. להתאמן. על השיטה הזאת צריך לשבת כמה זמן. זה דורש ריכוז ותרגול, אבל אני מבטיח לכם, זה שווה את זה. אז נתחיל. אז מה זו בעצם השיטה הזאת? אנחנו הולכים להפוך את זה לזה. בטח שמתם לב שהקטע השני נשמע הרבה יותר יפה מהראשון. אז מה בעצם עשיתי פה? אז מה שעשיתי פה זה במקום לנגן את האקורד בצורה בלוקית, זאת אומרת כל התווים בו זמנית, אני ניגנתי את האקורד בצורה מלודית. מה זה אומר בצורה מלודית? זה אומר שאני מנגן את התווים של האקורד לא בו זמנית, אלא אחד אחרי השני, בסדר מסוים. אז איך עושים את זה? פשוט מאוד. הנה האקורד C. עד היום היינו רגילים לנגן אותו ככה. עכשיו, כדי להפוך אותו לאקורד מלודי, אנחנו נלחץ על התווים אחד אחרי השני, מלמטה למעלה, בצורה הזאת. אותו דבר לגבי האקורדים האחרים. אז כדי להפוך את השירים שלנו שישמעו הרבה יותר איכותיים וטובים, אז אני ממליץ לכם לנגן את האקורדים לא בצורה בלוקית, אלא בצורה מלודית. על זה לצרף את המלודיה, את המנגינה. כמובן שהצורה המלודית לא מתאימה לכל השירים. אתם צריכים לפי החוש המוזיקלי שלכם לראות לאיזה שיר זה מתאים, לאיזה שיר זה לא. אבל זה לא נגמר כאן, יש עוד הרבה סוגים של אקורדים מלודיים שאפשר לעשות. לדוגמה, לבינתיים תתאמנו על מה שלמדנו עד עכשיו. סתם שתדעו, הזמרת אדל עשתה שיר שכמעט כולו מורכב מהאקורדים המלודיים מהסוג שלמדנו עכשיו. אז תתאמנו, תתרגלו, אתם כמובן יכולים לעזר בי, לשאול שאלות, לראות עוד סרטונים בערוץ שלי. אז אני הייתי נועם בורחיץ עם המדריך לפסנתר.